Ich bin Judendichter. Ich schreibe Hebräisch, ich kotev Ivrit. Du fragst, warum schreibe ich Hebräisch in Berlin? Voilà, lo yodea. Ich kann nicht schreiben gut Englisch oder natürlich kein gut Deutschen. Vani ger becha. Und was du denke, wo ist dein Herz mit meinen Worten? Wer fährt der Garachschaf ben Amilimelu? Ich bin ein Lachmann, ich bin Schlechtjuden, Immigrant von Irak. Ich bin Juden und ich bin Arabisch. Und warum kein viele Hebräisch in deiner Stadt, aber so viele andere Immigranten? Ich weiß, ich weiß. Und jetzt, jeden Tag, ich frage, das immer fragen. Und du sagst, bitte, wir können tanzen. Und nicht vergessen, אבל קשה לי לרקוד שיש בתוך הבטן ספר תואה בוער ולא הוקל לי ולא הוקל לי ולא הוקל לי. זה לא שיר ארוך, אז אתה מסיים, כאילו, הרבע האחרון הוא, אבל גם לזרות יש רגע הולדת, ותעורר בזרועות, בגפיים ארוכים, בזיכרונות כילד. זה נגמר, אז כאילו, אם אתה שומע את הרבע האחרון, תדע שזה הולך ייגמר. כן. אני אקריא לך את זה פעם אחת. אוקיי, we make one rehearsal, so don't record, אוקיי? בוא נעשה את זה פעם אחת. Don't listen to him. Record, it will be perfect. Just in case. Sometimes the rehearsals are the best. We don't listen to him. don't listen to him. Record it. יהודי ערבי בברלין. שואל שאלות, יותר מתמזר. Let's do it again, I'm sorry. Let's do it again. אולי נעשה את זה, תקשיב, זה צריך להיות משהו, נראה לי, אולי משהו יותר שובב כזה, קצת פחות עצוב. משהו אולי... כן, כן. כן, סבבה. תן יותר קצר, סבבה. כן? אוקיי, יהודי ערבי בברלין. אני פחות שואל שאלות, יותר מתמסר לג'אז של ברלין, שמגיע מגלויות שונות. בלילה מטפס על חלונות נשים, בבוקר בעבודות פרך, ובשבת עם המילים הקדושות. אני מדבר לעצמי בעברית ללא ארץ. אני מדבר לאחרים באחרות ללא ארץ. ונעדרתי מהזכרה של אבי, ונזכרתי בו בכל מילה ממילותיי. איני יודע מאיפה באתי ולאן אני הולך,
אבל גם לזרות יש רגע הולדת, ותעורר בזרועות, בגפיים ארוכים, בזיכרונות כילד. Thank you very much.